ליגת הבורסה לניירות ערך. ערב טוב, חג פורים שמח, אנחנו שמחים להיות איתכם באצטדיון המושבה, מחזור 18, משחק השלמה. מכבי פתח תקווה מארחת את בית"ר ירושלים. עטר עכשיו עם הכדור, מתחיל את הפריצה שלו לאמצע, רוצה בעיטה משם אלירן עטר, אבל הכדור הזה בידיים של ינקו. בעיטה ראשונה למסגרת של האיש הזה. תחושת המגרש היא לא פשוטה, ועד עכשיו אבוחצירא באמת היא פתיחה מאוד מעודדת מבחינת. זה כדור טוב עכשיו של אליהו, אבוחצירא מוריד את זה לעבדה, יכול לעשות משהו עבדה, אבל הבחירה שלו לא הייתה מספיק טובה. שני שחקנים היו, אבל הנה יציאה עכשיו עם אבוחצירא, יש לו את עבדה בצד אחד. מה עושה אבוחצירא? עכשיו שולח את זה לעבדה, עבדה יכול לכבוש, ניצן עודף, אבו אל שייח, אבל עד שהוא בועט ההגנה של בית"ר מסתדרת. עדיפה גדולה של איתמר ניצן, איזו הזדמנות, איזו עדיפה, הכל היה שם גם בעיטה של עבדה בסוף. אז הנה, אוקיי, שילוח הולך להסתכל על המהלך הזה, אנחנו גם צריכים לחזור ולראות את זה, אבל הפנדל הזה בבדיקה, הוא כן מגיע קודם לכדור. חד משמעית, אבל ההמשך של התנועה עם הרגל גבוה, שים לב להמשך התנועה. כן, עם רגל ימין. עם רגל ימין, זה משחק מסוכן, ויש לי תחושה שבית"ר בצרות. עם הצוות, אבל אין פנדל. אין כלום. עובר יפה ביטון, גם הכדור הזה טוב לשועה בתוך הרחבה, לא משתלט על הכדור הכי טוב, אבל עדיין זה של שועה. יש לו זמן, שועה מקפיץ את זה טוב, וזה הראשון של בית"ר ירושלים. שועה עם הבישול, עידן ורד שם את הראש, ינקו לא יכול להדוף את זה בחיים. וראית שועה, זוכר, היה לו מקרה דומה שהוא הגביע וכולם נשארו בחוץ וצעק להם תיכנסו, תיכנסו. אתה רואה מה קורה? מקשיבים לשועה. אז ורד הקשיב, נכנס נהדר, הייתה טעות גדולה מאוד של אינדי שלא סגר לו את זווית הרמה, וורד עם הצטרפות פנטסטית נותן לבית"ר, אתה יודע מה? לא לפי הדקות האחרונות, אבל אם מסתכלים על סך כל המחצית, את מה שמגיע לה. תשמע, ורד העונה כובש רק עם הראש, הנוגח הטוב בליגה. יופי של כדור לקונסטנטין, מי נכנס להתקפה? קונסטנטין עכשיו מבהיר את הכדור הזה, הפעם ורד לא מתחבר אליו טוב, אבל הכניסות האלה של ורד, משהו שפתח תקווה לא מסתדרת איתו. כן, וקונסטנטין עם כדור גדול, קודם כל יציאה נפלאה למתפרצת גולני. עטר מגיע לכדור הזה, אוהב לבעוט משם, אלירן עטר, הכדור שלו במשקוף. איזו בעיטה של אלירן עטר, מאיפה הוא מוציא את הדברים האלה? מדהים, הוא עשה את זה עם הפס, שזה בכלל מדהים. הזדמנות גדולה של בית"ר, של אלירן עטר. משהו אחד מסוכן אפילו ממכבי פתח תקווה, אולי בהתקפה הזו, בר. הכדור הזה עולה עכשיו לרחבה, בעיטה הזו הולכת גבוה מעל השער, אבל זה היה יפה. בלוריאן, אני חושב, מגיע למצב הזה. הוא התחיל את ההתקפה, יצא עם הכדור ואז הצטרף לרחבה. האם היא בדרך להפסד ליגה שלישי ברציפות? שתצליח לצאת מזה. סבג עם הכדור הזה עכשיו לעבדה, זה מסוכן, אבל בידיים של איתמר ניצן. נותן את זה לאינדי. אינברום. יופי של כדור עכשיו לגולני. מעביר לרגל ימין, גולני הולך לשער, אבל זה יוצא החוצה. אז עוד איום למסגרת הפעם של האיש הזה. דניאל גולני. עוד כדור, ניסיון אחרון, נועה של פתח תקווה לצאת עם משהו מהמשחק הזה. עכשיו לא מגיעה בעיטה לשער, אינברום יכול לבעוט, אינברום. שריקת הסיום, בית"ר ירושלים חוזרת לנצח, ניצחון חשוב מאוד, אפשר לראות שם את התגובה של אלי אוחנה. שער אחד של הקפטן עידן ורד ממש בסיום המחצית הראשונה, מעניק לה 3 נקודות ומעמיק את המשבר בליגה של מכבי פתח תקווה.